אנחנו נמצאים בעולם בתקופה נוראה ואיומה. רבותיי, אי אפשר ללכת כמו עיוורים. מיליון יורדים מן הארץ. תשמעו טוב, מיליון יורדים מן הארץ. למה לא? אני פגשתי אותם. אני לא נוסע לחוץ לארץ, השם ירחם ושם יגן יציל אותי מהמצווה הזאת. אני לא מסוגל להיות בארץ טומאת עמים, לא מסוגל, תמידו לי, אני לא יכול להיות שם. אני לא יכול להתפלל, לא יכול ללמוד, לא יכול שום דבר, אני לא מסוגל להיות שם. זכיתי ברוך השם, לפעמים אני מוכרח לנסוע לסמינרים של בעלי תשובה. שם היהודים מגלים, ישראלים שם מגלים שהם יהודים. פה הם לא מגלים שהם יהודים. שם הם מגלים שהם יהודים. אז אומרים, אז מה אני יהודי? אז מה עושה אותי יהודי? מתחילים לבקש סמינרים. הייתי בלוס אנג'לס, הייתי במיאמי, הייתי בבולטימור, הייתי בניו יורק, הייתי בלונדון. סמינרים. אני זכיתי ברוך השם לא להיות שבת בחוץ לארץ. אני נוסע וחוזר. הייתי במיאמי. זה כבר לפני 4 שנים. מילאנו אולם כדורסל אמריקאי, מגרש כדורסל אמריקאי, באלפי ישראלים. אני לא יודע מה, אתם יודעים מה זה מיאמי? מה זה מיאמי? זה לא ניו יורק. זה שם השם ירחם ויושיע והגן, איזה חום, איזה... שם ירחם, מקום שקודש ברוך הוא יעזור, שלא נראה את מקומות כאלה בחיים שלנו. טומאה אמריקאית, בשיא הטומאה. 40,000 ישראלים במקום השכוח אל הזה. היו לפני 4 שנים. ואחרי ההרצאה באים, עומדים תור, בוכים. אישה בת 35 בוכה, זה המון ספרדים. זה מה שכואב. מה את עושה כאן? עושה לי ככה. חינכו אותם לדמוקרטיה. חינכו אותם שאין הבדל בין יהודי לגוי. לא רק. זה עיקר החינוך. כשאתה בא ואתה אומר יש הבדל בין יהודי לגוי, אומרים, אתה שוביניסט. התורה אומרת, אל תהיה, השם ירחם, מיסיונר. אל תהיה מיסיונר, תשמעו טוב. תבינו, אי אפשר להסתובב בעולם של שוטים, לסגור את העיניים, להגיד, הכל טוב, הכל טוב, מה, מה? השם ירחם ויושיע ויגן. זאת הבן שלה, שם במיאמי, הבן שהתחתן עם גויה, זה הבן שלה, זה, זה בבית סוהר, זה, זה, פה, שם. עולם תחתון הכי גדול בעולם היום, ישראלי. בפרנקפורט, בלוס אנג'לס, זה הייצוא שלנו. לא נחת דעתם של אלה החילונים הראשונים שעקרו תורה מישראל, מה הם רצו? גנב יהודי, גזלן יהודי, לא נחת דעתם, להיות נורמלי, נהיה סופר נורמלי. לא נחת דעתם שיהודי הוא מיוחד במינו, שאנחנו לא כמו הגויים, ממלכת כהנים, גוי קדוש, עם סגולה. אמן. עקרו אותם. והיום אין רשות לא לפתוח את העיניים. אין רשות. ציטטו ציטטות. מי אמר, נקודותיים מקף, העם היהודי הוא חלאת המין האנושי. מי אמר את המשפט? זה אמר היטלר, זה אמר גבל, זה אמר מוסולין, זה אמר השח הזה השם. מי אמר את זה? ברנר, מראשי מפאי. לא, קרוא, מה? ממנהיגי תנועת העבודה בישראל. הכל, מפאי, כל השמאל. קיבוצים, זה, הם בנ... זה הבניין, חלאת המין האנושי. ואמרו שם הציטטות לא יאומנו. איזה בוז, איזה שנאה לכל שמץ של יהדות. למה אני אומר היום אין אפשרות להתחמק ולהגיד, טוב, לא ידעתי, לא ראיתי, תראה, כולם יהודים. תגידו לי, רבותיי, עבר לנו שבועות, ברוך השם, לטובה. מה היה בשבועות לפני שנה? חבלים. תזכי למצוות. מי עוד זוכר? אל תגידי בקול רם. שתיים. מה? פדאונים זה חבלים אותו דבר. חבלים. אתה לא זוכר מה היה. אני זוכר כמו 40 שנה. לא 40 שנה, אל תגידי. תגידי לפני שנה, תגידי. מה היה? איזה מטוס? שנה עברה, שנה אחת. 1, 2, 3, 4 בתוך קהל של מאות אנשים כן ירבו. חמישה קסימים. מה חמישה קסימים? איזה חמישה? אף אחד לא, מה אתה מדבר? בליל, תראו, ואני אגיד לכם למה.
כי הטלוויזיה והרדיו והעיתונות, מה זה תמה? תמה זה אותיות אטום, א' ת' מ'. תמה ואטום זה אותו דבר. אוטמים אותנו, הם לא רוצים שנזכור. היינו צריכים להגיד יום יום, 20 פרקי תהילים, הקדוש ברוך הוא. הם לא רוצים. אז יושבים פה מאות אנשים, יהודים שומרי תורה ומצוות, ולא זוכרים. שנה. 10 ספינות, לא יודע כמה, לא זוכר כמה ספינות, לפני שהקדוש ברוך הוא יעניש אותם. ספינות מחבלים יצאו מאלג'יר, או מאיזשהו מקום מצפון אפריקה, לכיוון ישראל, תכנון של חודשים. קטיושות על הספינות. יורי רימונים, מכונות יריעה הכי חדישות, נשק, עשרות מחבלים על חופי הארץ. הם, ימח שמם וזכרם, ידעו. קדוש ברוך הוא יושב ויגן, איפה עם ישראל מציג את הגוף שלו בשבתות וחגים. הלכו על חוף ניצנים. פתאום, ככה, אין רדאר, לא חיל הים יודע, לא חיל אוויר, לא משטרה, לא משמר הגבול, שום דבר. וירא כי אוזלת יד. ואפס עצור ועזוב, אין אף אחד לא יודע. נו, נסיעה ישרה, פשוט, כלום. ים התיכון זה כמו שלולית, נסגר פה בארץ ישראל. לא, אוקיי, מוכרחים להגיע. פתאום, סגר עליהם הים, סגר עליהם המדבר, נבוכים הם בארץ. בתוך הים התחילו להסתובב, אלה טועים, אלה פה. מנוע, התקלקל, איזה מנוע התקלקל? אמר לי יהודי שיודע מה זה היה מנועי וולבו בתרפתות האלה. איזה מנוע התקלקל? פתאום אין דלק, נגמר הדלק. מקרה, הכל מקרה. ועכשיו הקדוש ברוך הוא אומר לנו, נס בתוך נס הוא מראה לנו. אחרי ששם שתיים או שלוש ספינות נופלים בידיים של חיל הים כמו פרי בשל, אז הדבר הראשון, חוקרים אותם, מה עוד? הם אומרים, פה, לא מוצאים את הספינות האחרות. מה זה לא מוצאים? מה עם הרדארים? מה עם הגיבורים? מה עם הכל? עכשיו נהיה כמו הגויים, אנחנו פה, כוחי ועוצים, איפה אתם? והם מגיעים לחוף ניצנים, וכבר עשרות אלפי מתרחצים, רחמנא ליצלן, בעירום ובחוסר כל, בני ובנות ישראל, מציגים לפני כל זב ומצורע, השם ירחם. מה הם יודעים? זה הגאווה, עם הרע, מה שיש לה להראות, השם ירחם. מתי היה כזה דבר בעם ישראל? ואלה הערבים צוחקים מאיתנו, הם לא נותנים לבנות שלהם ככה, להם יש כבוד. איפה הכבוד שלנו? ואל תחשבו, יש להם אינסטינקטים מאוד מאוד חדים, הם תופסים שזה נובע מחולשה. שאם אדם נהיה כל כך פרוץ, אז הוא חלש מאוד. עשרות אלפי מתרחצים, והם מתכננים את זה לבוא הרי בחג. רק דבר אחד הם לא תכננו. פרט אחד אסטרטגי הם לא תכננו. באותו לילה, כל עם ישראל יושבים ולומדים תורה כל הלילה, זה ליל שבועות. את זה הם לא ידעו. כמו המן הרשע, ימח שמו וזכרו. הוא תכנן את היום שמשה מת בו, אבל הוא לא ידע שבאותו יום גם משה נולד. הכל הם תראה, הם רק ידעו שבירושלים, בבני ברק, בגדרה, בבאר שבע, באופקים, בקריית, יושבים, יודעים, ולומדים זוהר ולומדים תורה כל הלילה. אז הם באים עכשיו לחיצת כפתור, הטווח היעיל, והרדו שזה קילומטר. הם עמדו מרחק של כמה מאות מטרים, לחיצה, אין לה לברוח. שפת הים, השם הרב, תחשבו, מה היה בר מינן, כמה הרוגים, מאות, אלפים, כמה? לחסות, לקצור הם יכולים. לא לוחצים על הכפתור, שאלו אותם אחרי זה למה, אומרים, חשבנו זה חיילים. מקרה, לא ינו ולא ישן שומר ישראל. לא ינו ולא ישן, ועכשיו, הרדיו זה מקרה. עכשיו תבוא תגיד ברדיו, אולי יש בזה יד השם, אולי נגיד פרק, אל תגיד, שלא תגיד שיש פה נס. ואנחנו פותחים את הרדיו ונותנים לטומאה הזאת להיכנס אלינו ללבבות. ולילדים שלנו. לא הספיק. היה צריך כל עם ישראל לקום, אתם,
ספרו רבותיי, אני לא נביא ולא בן נביא, חס וחלילה, אני מדבר אל עצמי, אני מדבר אליכם, אני מדבר, בשביל זה אני רץ, בשביל זה אני רץ מקום למקום. תאמינו לי, אני הולך מקום למקום, אני מפחד לא ללכת. אומרים לי, תבוא, אני משתדל לבדוק כמה אם זה יעיל, אבל אני מפחד, למה? הוכח תוכיח. אדם נתפס בהוכחה, יש, זה מצווה, מצוות תוכחה. זה אם אדם יכול להוכיח את מישהו ולא מוכיח אותו, הוא נתפס עליו. מי שיכול להוכיח את בני ביתו ולא מוכיח אותם, נתפס עליהם. אני אומר לכם את זה, רבותיי, יתבעו את זה מכל אחד ואחד. אנחנו חושבים, אשר, אני בשירות ליבי אלך למען זכות הרבה את עצמי, אני יושב בצד, מי יודע מה. מגיד לאדם מה שיחו, ומגיד לאדם מה שיחו, אומרים, יוצר הרים, בורא רוח, את כל העולם כולו, השם אלוקי צבאות שמו, מגיד לכל בן אדם שיחה קלה בין איש לאשתו. עין רואה, ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. ולא לא נצליח להתחמק. ישאלו אותנו מה עשית. מה עשית עם השכן שלך? מה עשית עם בן דודך? מה עם אחיך? מה עם אחותך? לא רוצים לשמוע, לא רוצים לשמוע, דבר עוד פעם, אלף פעם. תלך, תשתתח, תגיד בוא לסמינר, בוא, אין. אתה לא בא כי אתה מתבייש, מה יגיד החבר? אל תתבייש, הנה. אני הולך עם כיפה גם כן, גדולה, שחורה. מה הבושה? סבא שלך הלך עם כיפה. אתה צריך לראות כמו גרמני או צרפתי, תראה כמו יהודי. אלה המדים הכי מפוארים בעולם. אני פעם הייתי בצנחנים, לא הורדתי את הכנפי, גם בפיג'מה שמתי כנפי צריכה. למה שירות היום שאני שייך צנחן? אני עכשיו רוצה עם זה, למה זה היחידה המובחרת בעולם. אין יחידה יותר מובחרת מעם ישראל. זה המדים שלנו. שירו שאני ז'יד. שירו שאני יהוד. אלה מתביישים. לא, הוא יגיד עליי ז'יד, אז אני אראה כמו גוי. זה כל היה הציונות החילונית. להיראות כמו גוי. התחילה ההשכלה בזה, תראו איך מה הם אמרו, השם ירחם ושקר ירחם, המשפט הזה אפשר להגיד לו. היה אדם בצדך ויהודי באוהליך או בביתך. תשמעו טוב, יהודי ואדם זה לא אותו דבר. בחוץ תהיה בן אדם, בבית תהיה יהודי, ז'יד. בבית, אני, אתה יכול להיות מפלצת קטנה. זה נקרא יהודי. אבל בחוץ תתלבש בחליפה ותהיה גוי. זה נקרא אדם. אתם מבינים מה הם הכניסו? הרעילו את הנשמה של עם ישראל. הרעילו את הנשמה, רבותיי. אי אפשר. 3,000 בשביל הקדוש ברוך הוא חי וקיים, ברא אותנו. נתן לנו תורה בהר סיני. אנחנו היום הזה נהיית לעם. אנחנו נהיינו עם לא בגלל פצצות שעשינו, ולא בגלל ארכיטקטורה, ולא פיסול, ולא אומנות, ולא תיאטרון, ולא ספורט. אנחנו עם השם. אתם עדיי נאום השם, רק זה נקרא יהודי. ממלכת כהנים, גוי קדוש. לפתוח את העיניים רבותיי, אליכם יבואו בתביעה כי אתם יודעים את האמת. אתם יודעים את האמת. צריך היה בשבועות הקודם לקום קום עם ישראל, לא קמו. הקדוש ברוך הוא עשה נס. מה היה בסוכות? בואו נספור כמה שניות עובר כדי שיזכרו. מאות אנשים יושבים, אני לא בא בטענות. כל יום יש אירוע, מה אתה חושב? לא כל יום יש אירוע, אירוע כזה לא היה, לא היה בכל העולם. בהר הבית. בהר הבית. אני רואה שמה שאנשים יותר מקודשים יותר זוכרים, ברוך השם. 20,000 איש. 20,000 איש, אל תגיד לי כל יום אירוע. 20,000 איש בהר הבית. בסוכות. נשים, זקנים וטף. 20,000, אתם יודעים מה? אתם מכירים את הרחבה של הכותל? 20,000 איש. והערבים האלה אכזרים עם שמם. אוספים שבועות אבנים ירושלמיות, אלפי אלפי אבנים. מתחת עומדים שוטרים, משמר הגבול פה, משמר הגבול פה, כל אחד שכנס להר הבית, שיומים משמרות ש... אף אחד לא יודע איפה משטרה, איפה משמר הגבול, איפה כוחי ועוצם ידי, כלום לא יודעים. לא עשו על זה ועדת חקירה. שום ועדת חקירה. לא אף שום מפכ"ל ושום מנכ"ל ושום קצין. המרחק בין הר הבית לבין המטה הארצי של המשטרה בקו אווירי זה 400 מטר. ומתחת לאף שלהם, אלפי אבנים ירושלמיות, אלפים,
ותוך דקה עפות מגובה של 70 מטר, שמעתי את זה עכשיו לפני יומיים, שמישהו עשה, אמריקאי, עשה מחקר בדיוק, בגובה של 70 מטר, המהירות של האבן הזאת והיכולת שלה להרוס ולפגוע, זה כמו פגז, זה לא יאומן, מגובה, הפרש של 70 מטר גובה. ובבת אחת, לא שתגידו שזה פגע בימיר, כל הרחבה מלאה באבנים. אלפי אבנים עומדים 20 אלף איש. מה כל יום? אחד לא נפגע. אחד לא נפגע. מה היינו צריכים לעשות, רבותיי? מה היינו צריכים לעשות? לא מספיק? לא מספיק? אף אדם לא נהרג. כמה שוטרים נפצעו ברגליים. הם לא תכננו דבר אחד, הערבים האכזריים האלה. מה הם לא תכננו? מה היה כמה דקות לפני זה בכותל? ברכת כהנים. מאות כהנים של עם ישראל עומדים ואומרים, יברכך השם וישמרך. והקדוש ברוך הוא מראה לנו, ממש מראה לנו נס בתוך נס. דקה אחרי שהכהנים אומרים, יברכך השם וישמרך, אבנים נופלות והקדוש ברוך הוא שומר, ואף אדם לא נפגע. אחד לא נפגע, רק מעריצות, מה יצא להיות? כלום. מה עשינו? רצנו ברחובות, הוצאנו אחים ואחיות, אמרנו בואו תראו את הנס, כלום. עד כדי כך נאטמנו, עד כדי כך הלבבות אטומים, עד כדי כך אנחנו מכניסים לתוך הלב שלנו את השם ירחם, ותדעו לכם, אני בטוח ומשוכנע, זה העיתונים והרדיו, וכל זה מטמא אותנו, אותם אותנו, אותם אותנו מלהתקרב אל הקדוש ברוך הוא. לא הספיק. לפני פסח, 40 חסר חתילים, 40 יקנו, לא יוסיף, לא יודעים חז"ל, 40 חסר אחד. בדיוק 39 חתילים, 40 חסר אחד. עליו שעוברים מן התורה, 40 חסר אחד. במרכזי האוכלוסייה של הארץ, אדם אחד נהרג, ואני יודע מי זה אדם. מה עשינו? רצנו ברחובות, הוצאנו אחים ואחיות, אמרנו בואו תראו את הנס, כלום. עד כדי כך נאטמנו, עד כדי כך הלבבות אטומים, עד כדי כך אנחנו מכניסים לתוך הלב שלנו את השם ירחם, ותדעו לכם, אני בטוח ומשוכנע, זה העיתונים והרדיו, וכל זה מטמא אותנו, אותם אותנו, אותם אותנו מלהתקרב אל הקדוש ברוך הוא. לכן אשירה להשם כי גמל עליי, נעמוד לרגע ונאמר תפילת הודעה לבורא יתברך. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. ועכשיו אני אגיד לכם דבר, לא מפי השמועה. את זה לא תשמעו ברדיו. את זה לא תשמעו ברדיו. הם צלצלו אליי. רדפו אחריי, אני אין לי כוח אליהם, לא רוצה אותם, לא רוצה לדבר. תאמינו לי, כששומעים אותי לפעמים כן מדבר ברדיו, הם רודפים אחריי, פעם, פעמיים, שלוש, אני חושב לעצמי, אולי צריך, אולי כן, אולי אסור לי להימנע, אולי כן, אני לא רוצה בזה. בסוף הסכמתי, עומדים על שלושה טמבלים, רחמנא ליצלן. אתה צעקת, ביקשת וביקשת וביקשת לדבר. אני בא, הוא לא נותן לדבר. אני אומר, רבותיי, תראו, איזה נס, אל תהיה מיסיונר. לא יאומן כי סופר. פרק תהילים אני רוצה, מפסיקים אותי באמצע. לא, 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 אין האוזניים לא, שלהם, שורפות להם שהם שומעים דברי אלוקים. בכנסת ישראל, כנסת, יש בן אדם בעולם יהודי שלא אמר אי פעם, ברוך השם, בעזרת השם. קם מישהו דתי, אבל לא יודע בדיוק מה הולך שם, לפי הטקסים שלהם, העניינים שלהם, אמר בעזרת השם, אל תגיד פה בעזרת השם. Thank you.
בכנסת ישראל קם רשע מרושע, אל תגיד בעזרת השם, וצועקים, אל תגיד בעזרת השם. רבותיי, אתם לא מבינים. זה עשית רעך בכבודה ובעצמה. אני רוצה לקרוא לכם, שתבינו רבותיי, שתדעו. הגאון מווילנה. הגאון מווילנה הוא אחד מארבעת מגלי פנימיות התורה של הדורות האחרונים. ארבעה קמו לנו. ולצערנו, בבנותינו, אין יותר. הרמ"ק רבי משה קורדוברו, הארי מיד אחריו, הארי הקדוש, רבי משה חיים לוצאטו הרמח"ל, 200 שנה אחרי זה, והגאון. הגאון מווילנה, לא צריך להגיד. תגידו כל יהודי מה זה הגאון מווילנה. זה דברי אלוקים חיים, וזה מן התורה. ערב רב, שמשה רבנו ריחם עליהם והכניס אותם לתוך ישראל. והם גורמים את הצרות במשך כל התקופות. מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. ערב רב, מפני שהם ראשי העם נקראים רב, כמו רב חובל. הם תופסים את השלטון עלינו. זה הערב רב. והוא מביא ראיה. וישום את השפחות וילדיהם ראשונה. זה הערב רב, הם ראשי העם. את לאה וילדיה האחרונים. זה, תשמעו טוב, רבותיי. עמי הארץ, הטובים, שהם כפופים תחת הערב רב. זה לא אנחנו. אנחנו הטובים, ואנחנו כפופים תחת הערב רב, ואנחנו מקבלים את שלטונם. ואת רחל ואת יוסף האחרונים, הם התלמידי חכמים, שהם שפלים מכולם. והם נקראים השם רחל, שיקר את הבית, היא עיקר הבית, והם הכי שפלים. אין, דעתם לא נחה, לעקור תורה מישראל, להוציא את הישיבות ולהכניס אותם לצהל. אין להם מנוחה. ה-15,000 אלה שיושבים שם, מיליון יורדים מן הארץ, לא מדאיג אותם. כמה עריקים, כמה עושים את זה פסיכופטים, כמה עושים את זה שום דבר, זה הכל. רק אלה. רק אלה. אתם זוכרים שריפת תחנות? איזה רעש! בכל הארץ, חרדים שורפים תחנות. הוגש כתב אישום אחד נגד יהודי אחד שורף תחנה? אף כתב אישום. קריקטורות שהגרמנים היו מפרסמים בעיתונים שלהם, עם מחשמה מזכרם. התפרסמו בעיתונים על הארץ. יהודים עם אפים כאלה, עם זקנים ופאות, שכל אחד שונא אותם, רוקדים על תחנות שרופות. ממש השטירמר הנאצי פרסם כאלה קריקטורות של יהודים בגרמניה. והעיתון התמה ביותר במדינה פרסם פה. אנחנו מסתכלים על זה, והילדים שם מסתכלים על זה. אתם יודעים מה היה בימים האלה? אני שמעתי את זה, אני אמרתי, זה הסוף. זה הסוף. היה אחד, יש אחד, השם ירחם עליו ועל נשמתו, אני לא יודע מי הוא ולא יודע מה הוא, לא יודע בכלל מה איתו. הוא נקרא פריצי או פריצי, אני לא יודע, השם מתאים לו, הוא מתאים לשם שלו. פריץ, פריץ. נכנס לי לכמה שנים, שנתיים, שלוש, לתוך קבוצה של יהודים שומרי שבת בירושלים, עם האוטו, פרץ מחסום, ועם האוטו נכנס ככה בריש גלי, והתאספו יהודים מסביב, הוציא אקדח וירה. הוציא אקדח וירה, היה רעש גדול. הבן אדם הזה, שופטת, הוציאה אותו זכאי. לא. עכשיו, לפני כמה ימים. משכו, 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 והוציאו אותו זכאי. היא אמרה ככה, ככה אמרו לי, אני לא קורא את העיתונים התמימים שלהם. היא אמרה ככה, מה שהוא נכנס לתוך השכונה הדתית, זה לא רלוונטי. מילים יעני מבית מרקחת. לא רלוונטי, זה לא שייך למשפט. זה הוא נכנס, זה לא שייך למשפט. מה שהוא ירה זה התגוננות עצמית.
מה היה קורה אם ישראלי היה נכנס אשכרה ככה לתוך איזה מקום של ערבים ומוציא אקדח ויורה? כמה משפטים היו עושים לו? איזה גדולות עצמית? למה נכנסת? למה התגרדת? מה עשית? אתה מצית, אתה מסית, אתה... מה היו עושים לו? התגוננות עצמית, מותר. אתם יודעים מה היא עשתה השופטת הזאת? היא התירה את דמם של יהודים דתיים, תבינו. היא לא טיפשה. היא התירה את דמם. אם אדם כזה יוצא זכאי, מחר ייכנס אחר, אני לא רוצה אפילו להגיד מה רחמנא ליצלן. התירה את דמם. תשמעו, כמו שבתבואה יש שלושה מיני פסולת, מוץ ותבן וסובין, כן בישראל שנמשלו לתבואה, כמו שכתוב, ראשית תבואתו, אנחנו תבואה, נמצאו שלושה מיני פסולת, שם ישמעאל, עשיו וערב רב. כל אלה השמאל נלחמים על זכויות הפלסטינאים. אני לא יכול להיכנס לצה"ל. תשמעו, אני גמרתי עכשיו לפני 3-4 שנים לשרת 30 שנה בצה"ל. היו שנים שנתתי 100 ימי מילואים. כשהיינו בששת הימים, אז היה שייקה, אופיר זכרונו לברכה, ואריק לביא ואני הלכנו, אמרנו ישראל טל, טליק היה מפקד אוגדות השריון, אתם היום צה"ל, כל צה"ל יושב בחפירות, אתם זוכרים ששת הימים, ישבו המתנה, יושבים בחפירות, ואנשים בדמורליזציה, אני שמעתי אלופים, מדברים כמה הרוגים יהיה. הרבנות הצבאית הכינה בתל אביב, יש גן ציבורי נקרא גן מאיר, הכינו אותו להיות בית קברות, חשבו להספיק מקום לקברים, רחמנא ליצלן. וישבו ובכו, כמה טילים סובייטים וכמה זה וכמה זה. דמורליזציה, אמר, תלכו, תיתנו עכשיו מורל. אתם יודעים מה זה מורל? חיילים צריכים להילחם עם... אני רוצה להיכנס לצהל, להגיד, עכשיו, השמאל, הרי מסתובבים בחורים טובים, ישרים בינינו, שיבטו להם את הנשמה ככה, שהם רואים אותנו בתור פולשים בארץ ישראל. אנחנו אימפריאליסטים בארץ ישראל. הם הפלסטינאים, הם הצודקים, ואנחנו פולשים. לקחנו להם את האדמה. יום יבוא מרב יצחק, והגויים יערערו על זכותכם על ארץ ישראל. תפתחו להם ספר בראשית, תגידו בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מי שברא את השמיים ואת הארץ נתן לו את ארץ ישראל. לא האום ולא קונגרס ציוני, הקודש ברוך הוא נתן את ארץ ישראל. אין כוח לכם לקחת. את זה אני לא יכול להיכנס להגיד בצה"ל. אתם יודעים למה? אומרים לי, אתה מיסיונר. אני צוחק כדי לא לבכות. אני מיסיונר, אתם יודעים מה זה קרה שם של מיסיונר? מיסיונר זה נוצרי שבא להעביר יהודי על דתו לעשות אותו נוצרי. אני מיסיונר. צבא ההגנה לישראל, ישראל, יעקב אבינו נקרא ישראל. אני לא יכול לבוא להגיד לישראל הזה, אתה יהודי, אתה ישראלי, אתה יהודי. חוזר שהוציא משרד החינוך. משרד החינוך מעודד כל הבעת דעות בכותלי בתי הספר, בתנאי שלא יפגעו בחוקי המדינה, בצורה יפה, כל הבעת דעות. סעיף ב', לא תותר החזרה בתשובה בבית הספר. אחד שיבוא ממצפן או מפתח, או אני לא יודע ממי, זה חבר כנסת תופיק טובי, יסביר למה חצי ארץ ישראל מותר, נכון, דמוקרטיה. אני רוצה לבוא להגיד, משה רבנו אמת ותורתו אמת? לא, לא, אסור לך להגיד את זה ליהודי. אסור לך להגיד שמשה רבנו אמת. אסור להגיד לך שהרמב״ם לא היה טיפש. אסור להגיד לך ששלושת אלפים שנה, עם ישראל, הסבא שלך, בני, אהובי, הסבא שלך, שאתה יושב פה בית ספר תיכון, ולומד ביולוגיה, ואנטומיה וכימיה, הסבא שלך נשרף על שמה ישראל. אני לא יכול להגיד את זה לבן הזה. כי אני נקרא מיסיונר. תפתחו את העיניים ותראו מה קורה פה או לא. והעיקר המלחמה שלהם זה נגד ציבור שומרי תורה ומצוות. השקר הגדול של הדם. התחיל דם, איך הרב שח אומר, איך יהודים, דם, עושים ספירת דם, מי נתן יותר דם? יהודים שומרי תורה ומצוות לא נתנו דם בשביל המדינה הזאת? בוא נספור כמה יהודים, בחורים, שהקדוש ברוך הוא יקום דמם, באו מבתים של שומרי תורה ומצוות, ספרדים, מסורתיים, בעלי אמונה. מה זה הקונץ הזה? אנחנו נתנו את הדם ואתם יושבים ב... על מי מדובר כאן? על בני תורה? על הנשמה של עם ישראל? הרמב״ם, זאת התורה שלנו, זה החוקים שלנו. ולמה לא זכה לוי בנחלת ארץ ישראל ובביזתה? אם אחר, מפני שהובדל לעבוד את השם לשרתו, ולהורות דרכיו הישרים ומשפטיו הצדיקים לרבים, שנאמר יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. התורה לא אומרת, טוב שיעשה גם זה וגם זה. גם יקבל נחלה, כמו כל שאר ישראל. למה לא מגיע ללוי נחלה? אני לוי. אני חי ממעשה ראשון.
למה לא מגיע לי נחלה כמו לראובן לשמעון? אתה הובדלת, אומר שבט לוי, לעבוד, אין לך שום עניין בענייני העולם הזה, רמב״ם. לפיכך הובדלו מדרכי העולם, לא עורכין מלחמה כשאר ישראל. הקדוש ברוך הוא מצווה לנו ואומר, אותם בודדים, אותם 15,000 בכל עם ישראל, שיושבים ומוסרים את נפשם על תורה, הם הנשמה שלנו, אל תיגעו בהם. הם הנשמה, עליהם עושים את המלחמה. הם הנשמה של עם ישראל, לא עורכין מלחמה. כשאר ישראל, ולא לוחנים ולא זוכים לעצמם בכוח גופם, אלא הם חיל השם, שנאמר ברך השם חילו, והוא ברוך הוא זוכה להם, שנאמר אני חלקה ונחלתך, חלקך ונחלתך. ולא שבט לוי בלבד, אלא כל איש ואיש מכל באי העולם, גם גוי שמתגייר, מכל באי העולם. כהן גדול הוא לא יכול להיות, מלך הוא לא יכול להיות, אבל מנהיג אמיתי של עם ישראל יכול להיות. אנחנו הכי דמוקרטים בעולם. כתר תורה עולה על כתר מלכות ועל כתר כהונה. גוי שמתגייר, אונקלוס, שנהיה גדול בתורה, עובדיה, היה גר אדומי, נהיה נביא בישראל. וכל איש מכל באי העולם אשר נדבה רוחו אותו, והבינו מדעו להיבדל, לעמוד לפני השם לשרתו ולעובדו לדעת את השם. והלך ישר, כמו שעשהו האלוקים, ופרק מעל צווארו עול החשבונות הרבים אשר ביקשו בני האדם. הרי זה נתקדש קודש קודשים, וישם חלקו אין רשות לגעת בו. זאת התורה שלנו. אז זה אנחנו חייבים להילחם. רבותיי, תצילו את אחי, החיים שלכם, החיות שלכם, אחים שיש להם ילדים, משפחות, שכנים, תבינו, גם הם הרי יודעים, אין יהודי ספרדי שלא יודע שיש בורא לעולם. לא ראיתי ושלא אזכה לראות בימי חיי, אמן ואמן, יהודי שלא, יהודי ספרדי אומר אין בורא לעולם, לא פגשתי. גם בבתי סוהר, לא פגשתי. לא ראיתי יהודי ספרדי אוכל חזיר. לא ראיתי יהודי אוכל, יהודי ספרדי אוכל בכיפור, לא ראיתי. שיהיה בזמן, אז זאת אומרת, אתם ניצלתם, האשכנזים כן התערבבו, ואתם ניצלתם, וניצלתם מן השואה, ולא הייתה אצלכם השכלה. ולא עקרו אצלכם, ולכן ניצלתם מן השואה. אתם חייבים היום את זה לעם ישראל. אתם היום הנשמה. קומו, התעוררו, רבותיי. קחו את הבנים שלכם, תצילו אותם מן הגיהנום. והטילים האלה, ישבה אצלי בחורה, שם הפסקתי, רציתי לספר לכם, לא מספר לכם מעשיות. את זה לא אומרים ברדיו, את זה לא אומרים בעיתונים. ישבה אצלי בחורה, בבית שלי, מיד אחרי המלחמה, באה ככה רועדת, רוצה לחזור בתשובה. למה, מה קרה? שלוש פעמים הטיל רדף אחריהם, שלוש פעמים יצאו מהבית, והבית נהרס עד היסוד. הבית, ברחו למקום אחד, נהרס, ברחו למקום, שלוש פעמים. למה? מתברר. רחמנא ליצלן, האבא שלה מגדולי מגדלי החזירים בארץ, רחמנא ליצלן. את זה לא מספרים ברדיו. את זה שאני רוצה להגיד ברדיו, טיל אחד מה עשה בסעודיה. איך הקדוש ברוך הוא מראה לנו, שמעתי מפי הרב טולדנו, גזרו על יהודי 40 מלכות בחוץ לארץ. היה שם רשע מרושע, בריון, רוצח, משתי מכות שלא נהרגים. נתנו לו שוחד לרשע הזה, שלא יכה חזק. אז הוא קיבל את השוחד, באמת, עשה את עצמו בעיקה אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, 39 מכות, נתן לו ממש בחסד. מכה 40, הוא הולך אחורה בכל הכוח, נתן לו מכה אחת, כמעט הרג אותו במכה הזאת. אמרו לו, מה עשית? קיבלת שוחד. הוא אומר, אם לא היית נותן לו מכה אחת, לא הייתם יודעים ממה ניצלתם ב-39. הקדוש ברוך הוא ריחם עלינו יותר, נתן טיל אחד בסעודיה. כמה הוא הרג הטיל הזה בסעודיה? הראה לנו ממה, ואנחנו לא רואים עוד ניסים. והחודשיים האלה של המלחמה, זה היה חודשיים, לא היה בכל תולדות מדינת ישראל, חודשיים עם פחות הרוגים, כמו החודשיים האלה. נופלים טילים, מלחמה, אין הרוגים, גם לא בתאונות דרכים. ואל תגידו שלא נסעו ברחובות. כל לילה וכל בוקר, עשרות אלפי מכוניות, מן המרכז החוצה ומהחוץ למרכז. אין תאונות דרכים. למה? אין חילולי שבת. למה? מה שלא רצו לעשות ברצון, עשו באונס. ככה צריך כפייה דתית. רוצים לנסוע, קניונים, תפתחו קניונים, מוכרחים כנרת, מוכרחים לנסוע, פתאום, טיל, או אף אחד לא קניונים, לא כנרת, כל אחד יושב מתחת לצלוטייפ.
רק שלא יפול טיל. ואיפה צה"ל? לא צנחנים, לא שייטת, לא חיל אוויר, לא, איך זה נקרא, אווירונים. הורה, לא זוכר את השמות של האוויר. אין, מי זה צה"ל? הגה, מגייסים בני 60 חטיארים, הלו, לעמוד ושבת בפנים בבית. זה צה"ל, מראים לנו, אשכרה, איזה ניסים, איזה כוחי ואוזן ידי. וזה מה שכתוב בדברים בפרשת האזינו, על התקופה שלנו. וירא כי אוזלת יד, ואפס עצור ועזוב. אז, כשנבין שאין כוחי ואוזן ידי, שלא תשכח את הקודש ברוך הוא, הוא הנותן לך כוח לעשות חיים. תבוא לארץ הזאת, כתוב כאן, ואמרת בלבבך, תבוא לארץ, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל, למען הקים את בריתו אשר נשבע לאבותיך כיום הזה. אינתיפאדה, תראו איך, תראו, רבותיי, זה לא יאומן כי יסופר. הם בחמש מלחמות לא השיגו מה שהילדים הערבים האלה השיגו בהם אבנים. כל העולם ושמיר וכל הגיבורים, כבר ועידה בינלאומית, לא ועידה, כן ועידה, נדבר עם אלה, מי עשה את זה? ילדים עם אבנים. הם לא עשו בסיני, לא עשו בטנקים, למה? לפני 3,000 שנה קם רשע מרושע. אתם יודעים מי הוא היה? הוא היה פלסטיני. תראו איך הקדוש ברוך הוא מראה לנו. פלסטיני, נקרא, על שם יקרה הם פלסטינאים, פלישתים. הם נקרא הם פלסטינאים, השם פלישתים, פלסטין, אני פלישתים. זה לא ארץ ישראל, זה ארץ פלישתים לדעתם. קם פלישתי, פלסטינאי, ויקלל הפלישתי את דוד באלוהיו. קם וחרף מערכות אלוקים חיים. ויאמר דוד אל הפלישתי, אתה בא אליי, בחרב ובחנית ובחידון, ואנוכי בא אליך בשם השם צבקות אלוקי מערכות ישראל אשר חרפת. דוד, ילד קטן, בא מול טנקים, הולך עם נושא השריון לפניו, בצינה, בכובע קסקסים, אי אפשר לנצח, אי אפשר להגיע אליו, אפשר לחדור אותו. זה כמו פלוגת טנקים, פלוגת טנקים עומדת מול נער, נער יהודי, עם איזה נשק הוא בא, שאול רוצה לפני זה לתת לו חרב וילבש אותו שריון. ויחגור דוד את חרבו, ויואל ללכת, כי לא ניסה, לא אוכל ללכת באלה, לא ניסה, אין נשק, אין כידון, לא מסוגל. מה הוא לוקח? חמש אבנים. חמש אבנים. אתה בא אליי בחרב ובחנית ובחידון. אני לא בא אליך בחמש אבנים. אני בא אליך בשם השם צבקות אלוקי מערכות ישראל. והוא עם אבן אחת מנצח ניצחון שלא היה דוגמתו בכל תולדות עם ישראל. ניצחון הכי גדול, למה זה היה הניצחון הראשון של מלך ישראל. אנחנו פה במדינה הזאת, לא בארץ, במדינה, אמרנו, די, לא נהיה יהודים. אין, אנחנו לא באים בשם השם אלוקי צבקות. אנחנו באים בחרב ובכינות ובכידון ובחנית. מה הקדוש ברוך אומר לנו? מידה כנגד מידה. אתם באים עם טנקים, הם יבואו עם אבנים. והם עושים עם אבנים מה שאנחנו לא מצליחים לעשות עם הטנקים. תראו איזה מידה כנגד מידה. אנחנו לקחנו את הנשק של הפלישתי, הוא לקח את הנשק של היהודי. ואתה לא יכול לנצח נער עם טנק. צרפת לא ניצחה באלג'יר עם טנקים, ואנגליה לא בהודו, ורוסיה לא בפקיסטן, ואמריקה לא בווייטנאם. אתה לא יכול לנצח ילדים עם אבנים. כל ילד שאתה הורג לו, הוא מנצח. וימח שמם וזכרם, הניו יורק טיימס והרולד טריביון, 500 הרוגים לפלסטינאים המסכנים, 600, הם מנצחים. אתה הורג להם עם הטנקים? חוסר, אין, אוזלת יד. ואין הצלה אחרת לעם ישראל. רבותיי, אחים ואחיות אהובים, אין הצלה אחרת לעם ישראל. אין. ותבינו, המלחמה היא היום על הנשמה של עם ישראל. כל יום רחמנא ליצלן, מרגע שנגמרה המלחמה, הרוגים, דם, רחמנא ליצלן, מתאבדים, נערים ונערות לא יודעים כלום, מכת סמים נורא, נישואי תערובת. היום יש עוד מאות בחורות נשואות לערבים. הבנות שלנו, אחיות שלנו. טימאו להם את הנשמה, עיוותו להם את השכל, הוציאו להם את התורה ואת המצוות, אמרו אתם תהיו כמו כל הגויים. אין, אין, ככל הגויים עם ישראל, לא תקום ולא תהיה. והכי גדול, תגידו, נגד איזה ציבור הולכת ההסתה הכי גדולה בשנה האחרונה? שנתיים. איזה? לא, לא הדתיים, לא רק הדתיים, ש"ס. דווקא יהודים ספרדים. אם אתה רוצה לדעת כמה הכוח שלך, תסתכל באויב שלך. הם מבינים
שאתם האיום האמיתי על שלטון הכפירה שלהם. רבותיי, עשו טובה, פיקחו את העיניים. איזה מלחמה. 1,500 עדים. תשמעו טוב, אף עד לא נחקר בפרשת הר הבית. אף מפכ"ל לא אף. מה זה? סיכנו חיים של 20,000 איש, שבועות, אוספים אבנים, 300 מטר מהמטה הארצי, שום דבר, שום קציל, שום חקירות. והם עובדים יד אחד, הלך הזרזיר אצל העורב. זה ממש, אלה ערב רב, מעורבים זה עם זה, העיתונות יחד איתם הם עיתונות, והם עובדים ביחד. ומה שמשתיקים מושתק, ומה שמורים. 1,500 עדים בפרשת דרעי. 1,500 עדים. לחברי וידידי אהובי הרב דרעי, רציתי להגיד לו דברים היוצאים מן הלב. רציתי להגיד לו, על מה שהם מנסים להאשים אותך, על זה אשריך וטוב לך שנתפסת על דברי תורה, זה שיאשימו אותי רק בדברים כאלה, כל ימי חיי. שאני אתרום לישיבות, שאני אקים תלמודי תורה, שאני אקים בתי כנסת, שיאשימו אותי רק האשמות כאלה כל ימי חיי. על מה צריך לעשות תשובה? על המחמאות שמקבלים מהם. על זה צריך לעשות תשובה. רבותיי, שולחים שלוחי דרבנן אל הכנסת ולממשלה לא כי זה מקום טוב, לא כי זה מקום חשוב, אלא זה הרע במיעוטו. כך קבעו גדולי ישראל, בין שתי רעות לא להשתתף כלל, ולהשתתף הרע במיעוטו הוא להשתתף. אבל לשמוח על זה, לעלוז בזה, מפלגות, כוחי ועוצם ידי, ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו, אשור לא יושיענו. אין לנו חלק בחיצוניות שלהם. רבותיי, צריך את זה לזכור. הרב אלבז שליטה שאל, אמר, אומר, נגיד להם בפנים, נגיד להם את האמת, בוכה וצועק, למה אתם כן ואנחנו לא? הרב אלבז, טוב לבך, תור עיניך, לא נותן לך לראות שאויבינו פלילים. כתוב בתורתנו הקדושה שבעקבת דמשיחא, ואלה ימינו, אנחנו נמצאים תשא נון, שנהיה שעננים בשנה הזאת בעזרת השם. זה עבר רגע החצות של ערב שבת, כבר מתנוצצים אורות של שבת. הסטרא אחרא משתוללת. זה הערב רב בכבודו ובעצמו. רבותיי, כתוב בתורתנו הקדושה שבעקבת דמשיחא הם יהיו השליטים, הם יהיו השליטים בעקבת דמשיחא. נגד הערב רב לא נלחמים באמצעים שלהם, חמת פתנים יש להם. היין שלהם זה יין של סדום ועמורה. זה כתוב בהאזינו, רבותיי. זה כתוב בהאזינו. וראש פתנים אכזר. נתחיל. ואויבינו פלילים, כי מגפן סדום גפנם, ומשדמות עמורה, ענבם או ענבי ראש, אשקלות מרורות למו, חמת תנינים ינם, וראש פתנים אכזר. רבותיי, איפה נשמע דבר כזה? אני מדבר עם אנשים חילוניים. הם לא יודעים אם לצחוק או לבכות. יש מישהו, ראש המשטרה שם, אני לא יודע את שמו, גם לא רוצה להכיר אותו כל כך, אומר, מצהיר ואומר, 50 חוקרים! תשמעו טוב, 50 חוקרים! כמה שודדי בנקים לקחתם 50 חוקרים?
כמה רוצחים עשמתם 50 רוקחים, חופרים? איפה נשמע על חשבון משלם המיסים, והוא מתגאה בזה, 50 חוקרים? איפה נשמע דבר כזה במדינה מתוקנת? אבל אני אומר לכם, הערב רב לא אכפת לו, הוא קופץ לאמבטיה ונכווה רק לקרר את המים, לא אכפת לו שהוא נכווה. הם נלחמים את המלחמה של החפירה האחרונה, אין להם יותר כבר מה הם יודעים, הם הפסידו את המלחמה כבר. זאת האמת. ולכן צריך להבין שהוא מה הקדוש ברוך הוא אומר, שההרס הזה שלהם, הלא הוא כמוס עמדי חתום באוצרותיי. הארס הזה עצמו, פלא גדול, למה הקדוש ברוך הוא צריך את הארס, את החמת פתנים, את הרשעות. הארס הזה רבותיי, שהוא כמוס עם הקדוש ברוך הוא, למה הוא כמוס עם הקדוש ברוך הוא? כיוון שכתוב במזמור שיר ליום השבת, איש בר לא ידע וכסיל לא יבין את זאת, בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן להישמדם עד עד. פירוש, הקדוש ברוך הוא נותן להם בעקבתא דמשיחא בייחוד, תצאו, תצאו, ויפרחו, הם פורחים כמו עשב. עשב מחזיק מעמד מעט מאוד זמן. וכל מה שהם פורחים וכל מה שהם מציצים, הלא הוא כמוס עמדי, שיגיע שופט כל הארץ במהרה בימינו, אמן ואמן. כשיגיע שופט כל הארץ לשפוט, ישפטו אותם באותה חמת פתנים, באותו יין של נחש קדמוני, באותה חמת פתנים, שהם שופטים את עם ישראל, את תורתנו הקדושה, את המצוות, את יראת השמיים. בדיוק באותה חמת פתנים, הקדוש ברוך הוא שומר. אני פונה אל אותם יהודים במשטרה, במערכות המשפטיות, בעיתונים, בטלוויזיה, פונה, מתחנן אליהם ואומר, עליכם צריך לרחם, תבינו מה אתם עושים. אתם גמרתם, כל מה שיש לכם זה רק עוד להטיל הרס, עוד לנשוך, עוד להרוג. אין, גמרנו. עם ישראל עבר פושעים יותר גדולים מכם. עם ישראל עבר אויבים גדולים יותר מכם. עם ישראל ינצח, לא יעזור. ראה נתתי לפניך את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע. תבחרו בחיים אחים, תבחרו בחיים, אין ברירה אחרת. אני פונה אליהם, לא אלינו, אנחנו ניצלנו. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, מגן עלינו, לא יעזור לכם שום דבר. כמו שאמר הרב שח שליטה, הם הורגים, אנחנו נהרגים, אנחנו קיימים והם אינם, הם לא קיימים בעולם. איפה כל אלה שהשמידו את עם ישראל? לא קיימים. עם ישראל חי וקיים. אנחנו נמשיך להתקיים. מי שיצטרף אלינו יחיה. ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב. תבחרו בחיים, אמן ואמן. אל תתרגשו, אל תרפו את ידכם, אני מבטיח לכם, על כל כתבה 10 תלמודי תורה, חזקו ואימצו. כתבות על כתבות, ש"ס מתפרקת, סיום הש"ס, רבותיי, לא תקום ולא תהיה. אתם לא המפלגה, העם. ש"ס קמה על ידי העם, לא הם מעניינים אותי, לא המפלגה, לא מה שהם עושים בכנסת. כמה תלמודי תורה הם מקימים? כמה מקוואות טהרה הם מקימים? כמה בתי כנסיות? זה מכשיר שלכם. אבל תבינו, זה הם מבינים. עם ישראל קם ומתעורר. תרנגולת
השכינה משולה לתרנגולת. היא מלאת נוצות, מלאת אבק. כך תנקה, חז"ל אומרים, כך תנקה תרנגולת מהאבק שלה, אי אפשר. תנקה אותה עם אלף מברשות. אם מתנערת התנערות אחת מעצמה, קומי התנערי. השכינה קמה ועומדת על רגליה. זה אתם חייבים לעם ישראל. ובידכם הדבר, ותאמינו לי, רק את זה אני בא להגיד, אני מרגיש את זה בתוך העצמות שלי. זה עברה לנו שנה נוראה, שנה של גילוי פנים של הקדוש ברוך הוא, הייתה דוגמתה הרבה הרבה שנים. וזה מסר, זה מסר ברור. זה הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו מילים ברורות. בואו, תנו עוז לאלוקים. הגיעו בנים עד משבר וכוח עין ללידה. הגאולה נמשלת ללידה. הגאולה הזאת לידה ממש. בלידה יש שתי תופעות, נכון? ככל שהגאולה מתקרבת, רחמנא ליצלן, הדם מתגבר, והייסורים מתגברים, והסכנה מתגברת, והיצירים, ותזכרו, רחל, האימא של עם ישראל, היא השכינה, היא עקרת הבית, מתה בלידתה. בר מינן, מתה בלידתה, לא היה כוח. חזקיהו, המלך היה משיח. הגאולה הייתה צריכה לבוא בימיו. אומר לו קדוש ברוך הוא, הגיעו בנים עד משבר, וכוח עין ללידה. תנו עוז לאלוקים, הקדוש ברוך הוא אומר, אתם, אנחנו חייבים לתת את הכוח לשכינה, להביא את הגאולה, לחסוך את הדם, גם מהיהודים הטועים המסכנים שלא יודעים כלום. הם לא אשמים, אלינו יבואו בטענות, רק אלינו. ותדעו רבותיי, לא נמלט, לא נמלט, כל אחד וכל אחת כאן ישאלו, מה עשית? למה לא חסכת את הדם? מה נגיד על בעל שאשתו קורעת ללדת בייסורים? הוא אומר, יש עוד זמן, הוא הולך בינתיים לשתות בירה, הולך לראות טלוויזיה. מה נגיד? איזה מין אדם זה? וככה אנחנו חיים. דם נשפך, תאונות דרכים נוראות, סכינאות, נהרגים אנשים, עלה מוות בחלוננו, ואנחנו כלום, ועל מי לסמוך? על מה לסמוך? על מי יש לנו שאין אלא על אבינו שבשמיים? זה כתוב במשנה בסוטה, בעקבתא דמשיחא, חוצפה יסגא, איזה חוצפה נוראה. המלכות תהיה למינות, המלכות, הממשלה תהיה אפיקורסית לנגד עינינו, עוקרים תורה מישראל. בת קמה בימה, פני הדור כפני החלב, היוקר יאמיר, אימפריה נופלת כדי שעם ישראל יבוא לארץ. שמעת הרב רביץ אומר בבאר שבע, תוך כמה חודשים יגיעו עוד חצי מיליון יהודים, לא יודעים כלום, הם לא יודעים כלום. מי יחזיר את עם ישראל אם לא אנחנו, אם לא אתם? יהודים פשוטים, הגיע שעתכם. דיכאו אתכם עד עפר, הייתם עד היום פרימיטיביים. אתם באים מתוניס, מאלג'יר, מעיראק, זה פרימיטיביות. אנחנו יעני, עשינו פה אוניברסיטאות, אנחנו הקמנו את השכל, עיוותנו את הנשמה של עם ישראל, עשינו אותם גויים, הורדנו אותם מהארץ, חיתנו אותם עם גויות, הולדנו גויים. אנחנו מתקדמים, תרבותיים, אתם פרימיטיביים, די. השקר הזה עוד אוכל? השקר הזה עוד תופס? אם הוא לא תופס, די, אז גמרנו. ואל תלחמו איתם. אלא תלחמו על הקדושה. תחזירו בתשובה את עצמכם ואת המשפחות שלכם, את השכנים שלכם. תביאו את עם ישראל אל הגאולה האמיתית, ותדעו לכם שרק זה יחסוך את הדם, ורק זה יביא את הגאולה, ושום דבר אחר, אתם יודעים את זה בתוך לבכם. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יאיר את עינינו, ייתן לנו כוח ללכת בדרך השם, להביא את הגאולה במהרה בימינו, אמן ואמן. חברים, מה שלומכם?
אנחנו המטרה שלנו כאן, תור האור, לקייף כל הרחוקים. רוצים כל בן אדם, רבותיי, יבוא להתחייב אלינו, ימצא את המקום שלו בתור האור. אם אתה צריך יהדות, אם אתה צריך איזה צריך שאתה צריך, תבוא אלינו בתור האור, ובעזרת השם אנחנו נעזור לך. עמך, בני ישראל הם בניך, בני ישראל הם בניך, לעולמך. תור האור is partaking in an awareness movement, Jewish outreach. We're spreading information to Jews all over the world, very necessary information about Judaism, and they're distributing tapes of Israeli people who were once non-religious and then became religious, and they tell their stories, and they're distributing tapes of Uri Zohar, which is another Israeli entertainer who was also non-religious and became religious, and he has a lot to tell about his path to back to Judaism. As of now, we've distributed 100,000 tapes. באתר האינטרנט של תורה אור תוכלו למצוא עשרות נושאים מרתקים ומגוונים ביהדות. Baruch, this is the day. We didn't miss it. Baruch Hashem. אך ריבונו של עולם, החזר בתשובה את כולם. עמך, בני ישראל הם בניך, בני ישראל הם בניך. אני רוצה להזמין את הציבור לבוא בימי רביעי, כל יום רביעי, 8:30. אנחנו מעבירים פה שיעורים מעניינים, מרתקים. דוגמה קצרה, דוגמה קטנה. מדוע קורה שלא נדע בר מינן שילדים קטנים מתים? מדוע נדמה שצדיק ורע לו, רשע וטוב לו? מדוע קורה שבן אדם שהיה צריך לחיות 75 שנה, אבא שלו חי 80 שנה, סבתא חיה 90 שנה, והוא פתאום מת בגיל 40. שאלות קשות, זה גם לנשים, גם לגברים, וזה בחינם, זה מה שחשוב. התורה חינם. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה בחינם, לכן אני גם נותן אותה בחינם. שהעולם של המאמין, העיקר לא חוכמה להאמין. להאמין באיזשהו מקום, כל אדם מאמין. כל אדם יש לו חלק אלוהה ממער. כל אדם באופן טבעי קשור עם בואו, אבל החוכמה היא צדיק באמונתו יחיה. מרן אבינו האמין, הקדוש ברוך הוא מנסה אותו, ומנסה אותו ומנסה אותו עד הניסיון הגדול ביותר. ואותו דבר צריך לזכור, החוכמה היא לא רק להגיד באמת אתה צודק, יש בורא עולם, להכיר בבורא עולם, והחוכמה היא לא רק לחזור בתשובה, הכוונה כל רגע לחזור ולחזור, כולנו חוזרים. כולנו כל יום ויום צריכים לחזור לסור הסקסו, להתדבק בקדוש ברוך הוא. אתם מדבקים בהשם אלוהיכם, חיים כולכם היום.